היום אני נכנס בפעם הראשונה לתפקיד שר הביטחון, ואני יודע שאני עושה זאת בזמן שיש ביקורת ביחס למדיניות הביטחון של ישראל. נוג'ה רסאלה אלא כל מן וקע פי ג'רימת אל-תחאבור עליה אל-תאובה פאורן ואל-תווג'ה אלא אחד אל-אג'ז אל-אמניה פאנ אל-קדא אל-עסקרי יעאלג הדה אל-תווג'ה בחכמה ונוע מן אל-עוקובת אל-מחפפה אמא מן يريد الاستمرار في هذه الجريمة فأنه تنتظره عقوبة الإعدام شنقا حتى الموت. מעשה הטרור הזה, כמו אחרים, מלמד על עומק השנאה של אויבינו לנו, כלפינו, היהודים והישראלים. אין להם פשוט שום עקבות מוסריות. בכלל שום דבר לא מעניין אותם. تعال يا عمو صبرك كل واحد شوفني